רבותיי, למה השמש, חשבתם פעם אולי, למה השמש עומד יותר למעלה מכל הנרות? הרי אין בו שום קדושה, לא מברכים עליו, מותר להשתמש לאורו, והוא הבוס, הוא עומד מעל כולם. מה הזכות שלו? אפשר לומר, רבותיי, השמש לא מבקש, לא מחפש כבוד, אפילו קדושה, כלום. הוא רק מתחנן ומבקש הזכות להדליק נר של יהודי. לא מחפש כלום. אתה לא מחפש כלום, אתה רק רוצה לעזור ליהודי, להדליק לו את הנר, את הנשמה, את הניצוץ, אתה עומד מעל ראשם. אולי זה הלקח מחנוכה. לא מחפשים לעמוד גבוה, אבל זה בא מעצמו. אם אתה עוזר לעוד יהודי, בלי לחפש כלום, זה יגיע לך. ובוא נעשה אחים בנפש, כן? חנוכה זה עניין של אחדות, כל אחד דולק, מדליק נר, נרות, ועולים ביחד, עולים ועולים. בוא נעשה אחים בנפש, בבקשה. You guys ready? בעולם, בכל קצוות תבל, אלפי שנים הם כאן, רק בהבטחת הכל, בעבר ובהווה, בעתיד ובכל זמן, ישראל חי וקיים, למשיח הוא מוכן. ואחרי הכל, אנחנו לא ניפול, נמשיך ביחד כל הדרך וניצח בכל שם. שני קוראות אחרי הרבה תפילות עולים כולם לכאן כל ארץ האבות מצפון ומדרום ממזרח ומהים כל שופר עכשיו נשמע ישראל עכשיו מוכן